שלום לחתן עורך דין יוסי אהבה, מה שלומך? טוב, אלי גירון, בסדר גמור, תודה רבה. שאתה יודע מה, לפני שנתחיל, אולי בוא תספר קצת על עצמך, מי אתה, בן כמה אתה, קצת על הדייטים. אני גר בנתניה, אני בן 31. אני בעצם מגיל 22 התחלתי לצאת עם בחורות, למעט שנה הפסקה על הבחינות לשכת עורכי הדין, שהן סוג של אירוע בפני עצמו. במהלך הזמן יצאתי קשרים ארוכים של 3 חודשים, 4 חודשים, היה לי קשר של חצי שנה גם כן, וגם מדי פעם קשרים של חודש, של פחות, בכל מכל כל. ואז באיזשהו שלב אתה שומע עליי, איך אתה מגיע אליי בעצם? לא, האמת שאשתו של דוד שלי שלחה לי קישור לוובינר שלך, אז דרך זה באמת נחשפתי, והייתי גם בוובינר, וראיתי. ואז הצטרפת לקורס, לקורס מרתוני חתונה. כמה זמן אחרי הקורס, או אחרי שהצטרפת לקורס, בעצם הכרת את אשתך, אתה לא ממש לפני חתונה? לא, האמת שתוך כדי, כאילו לקראת סוף הקורס, בעצם, לקראת אמצע סוף הקורס, התחלתי להכיר את אשתי לעתיד. ובעצם זה הדייט הראשון, הקשר הראשון שהיה לך אחרי הקורס, או במהלך הקורס. האמת שכן, כן. זה ממש ככה. מה הקורס חידש לך? חידד לך? אז קודם כל, הקורס נתן סוג של תוכנית של תשתית בעצם. איך לבנות קשר, איך להתקדם בקשר. עכשיו, אני אגיד, זה גם שגם היו לי לפני אומנם, אבל פה זה היה סוג של יותר משהו שהוא יותר, מה שנקרא, מבוסס, יותר, זאת אומרת, שיטתיות, איך עושים ואיך בונים את זה. אני אומר, לצערי הרב, לא מלמדים איך עושים את זה. זאת אומרת, אין, גם בישיבה, למדתי, אני בוגר ישיבת הכותל. למה אני בוגר ישיבת הכותל? ואני אומר, זה גם הישיבה שלי, וגם בכלל, לא מלמדים איך עושים את זה. גם מי שלמד את זה בשיעורים, בישיבה, והרבנים היקרים ודאי נתנו את חומר על זה, ונתנו את הלב על זה, אבל זה לא היה בצורה מקצועית כזאת של לבוא, גם בפרטי פרטים וגם בתמונה הכוללת, לבוא ולתן את מתווה בסדר גודל הזה. לא. גם עבר לזה, גם במסגרת הקורס, שנתנו גם סרטונים של קורס שעשיתי לי מקוון, קורס באינטרנט מלפני, אני גם שומע את זה גם ברכב, ונסיעה לעבודה. גם את השיעורים המוקלטים, גם את השידור החי בעצם, אתה אומר. כן, וגם שאתה שולח מדי פעם כל מיני, נגיד, רעיונות שלך ברדיו, או כל מיני סרטונים שאתה עושה אותם גם כן במחשב, הם גם מחזקים את אותם עקרונות שאתה בעצם מדבר עליהם בקורסים. ובעצם מאפשרים את ה... מה שנקרא, את התשתית הבסיסית, המוסדרת באמת, להגיע לכיוונים האלה. ואז מתחיל קשר, כמו הרבה קשרים אחרים שהתחילו קודם לכן. אבל מה היה השינוי? השינוי היה באמת בשיחה אישית איתך. זאת אומרת, שבאמת דיברנו על... אני אחרי חודש, האמת, בא לי לחתוך, חודש, בא לי לחתוך. שזה השיחה במהלך הקורס. מה זה? שזה השיחה במהלך הקורס. כן, השיחה האישית שלנו במהלך הקורס. כן. והרגשתי שאין חיבור, זאת אומרת, זה מוכר לי, עוד פעם, לא יותר מדי מוכר, זאת אומרת, זה מאוד, זה כמו קשרים קודמים שהיו, זאת אומרת, יש קשרים שיותר פחות מתחברים. אז זה משהו שהוא, כאילו, אמרתי, אין לי חיבור, ונראה לי שאני אחתוך. יצאנו חודש, ולא היה חיבור. תראה, מה שאתה אומר כאן זה חידוש מאוד גדול, כי אתה אומר בעצם, מתי כבר ראיתי בקטע הזה בקשרים קודמים, יצאתי חודש עם בחורה, וראיתי שרגשית, אני לא נקשר אליה, ולא יודע, הקשר לא מתמנף. ופה קרה משהו שונה, לא רק בתפיסה הלוגית, השכלית, אלא גם על משהו שהשפיע על הרגש, וזה דרך קרה בעקבות הקורס. בואו אולי קצת אם אפשר להרחיב על זה. בעצם זה שהוא מדגיש את השלבים, את הדברים, זה נותן הרבה יותר יכולת לראות הסקאלה. זאת אומרת, כל העניין הזה של הבנייה, של הקשר, זה משהו שהקורס נותן אותו לדעתי. הוא חוזר על עצמו, בהקלטות, שאתה שולח, ובמיילים. כן, ששם אני ככה מרחיב על זה. כן, כן, בדיוק, זה בעצם נותן, זאת אומרת,
זה מאוד נוח לתת הרצאה ובא להתראות. יש באמת השקעה גם מצדך של, של סרטונים והשקעה של רעיונות ומשהו שהוא באמת מחזורי, שמדגיש את המסר הזה, אז זה נותן הרבה מאוד, הרבה מאוד כיוונון okay. בנושא הזה של, של הבן איך קשר אמור להתנהל, קשר אמור להיבנות בעצם, משהו שנותן הרבה. אני בתור בן אדם, אני לא חד שהוא מזלזל, לא, זאת אומרת, אני כן, גם כשהייתי חותך קשרים, הייתי חושב הרבה מאוד אם לחתוך את הקשר, אם יש פוטנציאל לקשר. הקורס נותן, זה, נותן את האפשרות לקבל סיוע שלך והבנה שלא כל אחד יכול לתת אותו, אני אומר את זה בצורה פעמים מלא, לא כל אחד יכול לתת את אותו ייעוץ, זאת אומרת, הייתי גם אצל יועץ לפי כמה שנים, ארבע שנים בערך אצל יועץ אחר. הוא לא נתן לי את מה שאני קיוויתי, מה שרציתי לקבל בעצם. הוא לא נתן לי את זה. זה היה פחות, אופה, אני אומר, יכול להיות שיש כאלה שאחרים שהוא יותר עליהם מרוויחים מזה, אבל אני פחות הרגשתי שזה נותן לי, כמו שהקורס שלך והמיילים והתוכן הנוסף נתן לי. מה אתה רוצה אולי להגיד לאנשים שמתלבטים אם לקחת את הקורס הזה, לא לקחת? להשקיע בדברים חשובים, זה שווה. אם אדם מתלבט לגבי נישואים, לגבי עניין של נישואים, ליצור, להגיע למקום של נישואים, להגיע להגשמה, יש כל תחום, במיוחד התחום הזה, שהוא תחום מאוד מהותי בחיים של בן אדם, של המשכיות שלו, של בניית בית שלו, לא לוותר על זה. איך אני יודע, אבל לא לוותר על זה, כי זה נותן באמת תוכן מאוד גדול. גם המחיר שלה, לא המחיר כזה גבוה גם. זה מחיר מאוד סביר לקורס, 500 ל-8 מפגשים, ל-8 שבועות, נכון? כן. קורס הזה. זה שווה. המחיר הזה שווה. התכנים שבקורס וההדרכה שלך, אלי, נותנים הרבה מאוד תוכן חשוב, שלא הרבה יודעים לתת אותו. זאת אומרת, לא רק אני אומר את זה, אדון. לא הרבה יודעים לתת את ההכוונה הזאת, את השיטתיות הזאת בקשר. וכמו שאמרתי כבר, אין, התחום הזה הוא תחום לצערי די אטום בחוץ. אין משהו מוסדר על זה. תחום כל כך מהותי שאין לו הכוונה ממוקדת. כמו הכוונה שאני חושב שניתנה בקורס שלך ובמה שננווה אליו. מה ראית שזה שונה מדברים אחרים שאתה מכיר? אוקיי, אז קודם כל אתה מגיע עם ניסיון אישי, מעבר ניסיון אישי שלך עם אנשים, גם מגיע עם סיפור אישי שלך. זאת אומרת, יש לך חיבור, נקרא ככה, חיבור נפשי לתחום הזה. כן, באמת. ורצון אישי גם כן, באמת, לקדם, שאנשים יותר יתחתנו, ובאמת כאילו, לזכות יותר, בין אם זה המדריך ששלחת בחינם של נשוא זוגיות, לכל דורש, זה לא ברור מאליו. זה מדריך כזה, שאנשים יסתכלו ויראו. וגם מה שאמרתי, גם ההשקעה שלך בשאלות, בקורס גם כן, הייתה שאלות, שאלות בקורס, עוד מלפני זה, ויהיה מענה עול מוסדר. וזה משהו שהוא מאוד חשוב, כי לפעמים יש קורסים שמאוד מובנים, ורק הנושא הזה, ואם יהיו שאלות, אם יהיה זמן לשאלות, יהיה זמן. אבל מה שחשוב פה לדעתי, באמת שהייתה שאלתיות מובנית, והייתה אפשרות לשאול שאלות במהלך הקורס, עוד מלפני הקורס בעצם, לשאול שאלות שאתה מעלה אותן במצגת, ואז בעצם אתה עונה בצורה מוסדרת לשאלות. זה מה שאני חושב בגדול על, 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 על הקורס, אני מאוד ממליץ, אני ממליץ בכל פעם על הקורס הזה, על ההדרכה שלך, על התכנים שאתה מעלה, שאתה שולח, שבאמת נותנים הרבה מאוד ערך מוסף, וגם הובילים גם, גם לחתונה ולהגעה למקום הזה. יפה מאוד, יפה מאוד. תודה רבה, ושיהיה הרבה במזל טוב.